אנחנו בשיעור הרביעי של הקורס, ובשיעור הזה אנחנו נלמד איך לגדל ילדים אמיצים, איך לעזור לילדים לנצח פחדים. פחד זה משהו שיכול לקרות לכל הילדים, כל הילדים מתישהו מפחדים ממשהו, גם ילדים קטנים וגם ילדים גדולים יותר. ואנחנו נראה מה אנחנו יכולים לעשות כדי לעזור לילדים שלנו להתגבר על פחדים, שהפחד לא יגרום להם להימנע כל כך מדברים. בואו נדבר קצת על פחדים, על מה זה פחד ולמה ילדים מפחדים. אז קודם כל, פחד הוא תגובה טבעית של המערכת הרגשית. טבעי שאנשים ירגישו פחד. זה חלק מהרגשות שיש לנו בגוף, במוח. פחד הוא רגש מאוד קדום, הוא שומר עלינו מפני סכנות. שמתי פה תמונה של אישה יושבת על צוק, כי לי יש פחד גבהים, אני לעולם לא הייתי יושבת כמו שהיא יושבת ככה, בלי שמשהו מחזיק אותי. וזה הגיוני, נכון? כי הפחד הזה שומר עליי שאני לא אפול ואפגע, ולהמון אנשים יש את הפחד הזה, והרבה מאוד מהפחדים שלנו באים כדי לשמור עלינו. אז זה הדבר הראשון שחשוב לזכור בפחד, זה איזושהי תגובה של המוח שבאה להגן עלינו. אין עם זה בעיה. מה שכן, אנחנו לא רוצים לתת לפחדים להשתלט על החיים של הילדים שלנו. אנחנו רוצים לתת לילדים את הכלים איך להתמודד עם פחדים. אז אצל ילדים קטנים יכולים להיות הרבה סוגי פחדים. לדוגמה, כשדילן הייתה בת 1.5, היא שמעה בלון מתפוצץ, הרעש של הבלון מאוד הפחיד אותה, ומאז היא לא פחדה מבלונים, אבל היא כן פחדה יותר מבומים, היא הייתה יותר רגישה לרעשים, והיא פחות רצתה נגיד להתקרב לבלונים או לחבק בלון. זה משהו שעבר לה אחר כך. או ילדה בת 8 שחוששת ללכת למסיבת כיתה. זה כבר פחד קצת יותר מורכב של מה יחשבו עליי, מה יגידו עליי, אולי אני לא אסתדר עם הבנות. אז יכולים להיות פחדים מכל מיני סוגים אצל ילדים. איך אנחנו מזהים פחד אצל ילדים? לפני כמה זמן, דילן היה לה איזושהי תקופה שהיא יותר נצמדה אליי ולליאור בן זוגי. אם זה היה למשל בכניסה לחוג, היא הייתה באיזה חוג שפתאום היה לה יותר קשה להיכנס אליו, ולא הבנו מאיפה זה בא, כי עד אז לא היה לה קשה להיכנס לחוג, זה היה תגובה חדשה. או בגן, היא הייתה יותר נצמדת בכניסה לגן. עכשיו, אני ממש לא אומרת שכל פעם שילד נצמד אליכם בכניסה לגן, זה אומר שיש לו איזה חרדה, אבל במקרה שלנו, זה כן היה סימן, בגלל שזה לא היה משהו שמאפיין אותה. זה היה גם באמצע השנה פתאום, זה לא שכאילו בתחילת שנה שהיא לא מכירה את הגן. אז אחר כך הבנו שבאמת היה משהו שהפחיד אותה, וגרם לה להתנהגות של ההצמדות הזאת. אז הצמדות זה אחד התגובות של פחד, או שהם מחפשים את המוכר והבטוח. למשל, יותר מחפשים את הדברים שלהם, או להיות בבית, יותר קשה להם ללכת למקומות לא מוכרים. זה יכול להיות גם הימנעות. פחד הרבה פעמים מוביל להימנעות. לא מסכימים לעשות כל מיני דברים, שאולי פעם הסכימו, או דברים ספציפיים, ממש משהו ספציפי שהילד נמנע ממנו. למשל, ילד שפוחד מחיות, אז הוא רוצה לעבור לצד השני של הכביש, כל פעם שיש כלב שהולך לידם על המדרכה. זה יכול להיות גם שינויים התנהגותיים, למשל אם יש פתאום יותר הרטבה בלילה או ביום, זה יכול להתבטא בכל מיני דברים, או שלפעמים ממש נראה תגובה רגשית של פחד או חרדה, ממש אנחנו רואים את הילד בפחד או חרדה כשהוא פוגש בדבר שמפחיד אותו. למה פחדים מתפתחים אצל ילדים? ילדים באיזשהו שלב הם מתחילים להבין שיש בעולם גם דברים לא טובים שיכולים לקרות. באיזשהו שלב הם מתחילים לחשוש מסכנות ומדברים שיכולים לקרות להם. לפעמים הם אפילו לא יודעים מה הדברים האלה, הם רק יודעים שמשהו מפחיד יכול לקרות. שזה יכול להיות אפילו יותר מאיים, כי אין להם מילים לזה. זוכרים שדיברנו בהתחלה שמילים נותנות לנו משמעות ויכולת להירגע, אז להם אין את המילים, אז זה אפילו עוד יותר מפחיד. זה קשור גם לחוסר ודאות. כשיש לילדים יותר מדי חוסר ודאות, הם יכולים להתחיל להכניס לתוך חוסר הוודאות הזה את הדמיונות שלהם. ואצל ילדים, כבר מגיל 3 בערך, מתחיל להתפתח יותר דמיון, יכולת לדמיין מה יקרה, והם יכולים לדמיין דברים רעים שיקרו, וזה גם יכול להיות מאוד מפחיד.
גם לילדים יש פחדים בסיסיים, כמו פחד נטישה. פחד נטישה זה פחד שהוא ממש בסיסי אצל ילדים, הוא מתחיל כבר מינקות, ותמיד הפחד הזה נשאר איפשהו, כי תמיד הם עדיין תלויים בהורה שלהם, והם יודעים שאם ההורה ילך, יכול להיות להם יותר קשה. אז סביב החשש מנטישה יכולים להתפתח פחדים נוספים. למשל, לא יודעת, זה לפעמים פחדים ממש עוברים הכללה. למשל, ילדה שאימא שלה לא הייתה לידה בזמן שהיא הייתה במספרה והיה לה מפחיד, אז פתאום יהיה לה יותר קשה מול מספרות. זה משהו שיכול לקרות אצל ילדים, כשהם מקשרים את פחד הנטישה לאיזשהו אירוע שהוא מפחיד. אז יש לנו כל מיני סיבות שהתפתחו פחדים, אבל מה שחשוב להבין זה שאנחנו לא רוצים לשכנע את הילדים שלא צריך לפחד, וכמו שאמרתי בהתחלה, פחד הוא חלק טבעי מהרגשות שלנו, הוא רגש טבעי, וזה יכול לקרות לכל ילד. הרבה פעמים כשהילדים שלנו מפחדים, קשה לנו לראות אותם ככה. דיברנו כמה פעמים על כמה קשה לנו לראות את הילדים שלנו, כשקשה להם שהם מתוסכלים, וזה הכי טבעי בעולם, ולכן הרבה פעמים אנחנו מנסים לשכנע אותם שלא צריך לפחד. אין לך מה לפחד, זה שטויות, בוא תעשה את זה, תראה איזה קל, זה ממש שטויות, לא לפחד. והשכנועים האלה לרוב לא יעזרו לפתור את הפחד. זה בגלל שפחד הוא משהו רגשי, שכנועים זה משהו מילולי, מילים לא משפיעות על הרגש, במיוחד לא אצל ילדים. עכשיו, אולי אתם שואלים את עצמכם, רגע, אבל דיברנו בהתחלה בשיעור הראשון שהמילים נותנות משמעות ומשפיעות על הרגש. נכון, בדרך שדיברנו עליה בהתחלה, לתת שם לרגשות, להבין מה קורה לנו, זה בהחלט נעשה. נגיד לילדים, אתה מפחד, עכשיו אתה מרגיש ככה, הלב שלך קצת דופק, כי יש פה את הדבר הזה שאתה מפחד ממנו. זה מאוד יעזור לילדים להבין את עצמם. אני מדברת פה על לשכנע. שכנועים זה דרך האפיק הרציונלי, זה לא יעזור לילדים להתמודד עם הפחד. מה אנחנו כן רוצים? אנחנו רוצים לתת לילדים את התחושה שגם כשהם מפחדים אפשר לעשות. הפחד לא צריך תמיד להגביל אותנו, ועכשיו אני אתן לכם את הכלים איך עוזרים לילדים להתגבר על פחדים בצורה יעילה ואפקטיבית.